במשך כל היום דמותו ניצבת מול עיניי סיפורים רבים שמעתי על ניסים ונפלאות וגם אני רוצה כמו הרבי להיות עוצר דקה אחת לחשוב לפני כל מעשה איך הרבי יהיה ממני מרוצה עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה איך אוכל לזרז את בו הגאולה מודה אני אומר כל יום בכוונה גדולה ורק מתוך הסידור רקע כל התפילה השפיע טוב על הזולת תוהב כל יהודי כי כך צריך לנהוג תמיד כל ילד חסידי עוצר דקה אחת לחשוב לפני כל מעשה איך הרבי יהיה ממני מרוצה עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה איך אוכל לזרז את בו הגאולה קיימתי כבר המון מצוות צניעות קשרות כיבוד הורים כל בוקר את ידיי נוטל במים טהורים עכשיו לוקח על עצמי עוד החלטה אחת טובה ובוודאי שבזכותי הגאולה קרבה אז תקפיד במחשבה דיבור נעשה כך הרבי יהיה ממני מרוצה עוצר דקה כדי לחשוב לפני כל פעולה שנים מתה